זה א' א' א'. לא יודע. למה זה רשום פה? פרדו, מה אתה כן יודע? טוב, מה שאנחנו עושים פה זה להגן על הציר שנמצא פה שקוראים לו ציר. תודה פרדו. ושומרים על עצמנו תוך כדי בבית בהגנה. האם אני מבין למה אני נמצא פה? כן ולא. חשוב, חיכיתי לזה, המון זמן מאז שהתחילה המלחמה אמרתי לעצמי אני רוצה להיכנס, אבל אני כבר גמור ואני עייף ואני רוצה ללכת הביתה. הגיעו חוליה של 20 נוח'בות, בסדר? וובה נותן צרור רוחב שמוריד 12 מתוך 20. אני בשישה כדורים מוריד 6 מחבלים. הדשוט, בום, כל אחד. ממש 2 בורחים מתחילים להיכנס לאיתור. אני כבר מתחיל לחשב את צעדיי קדימה, יורד לכיוונם, קולט אותם, 2 עם קלאץ', עושה תנועה כזה של כמו שעושים בקרב מגש, סם. 1, מחליק לו הקלאץ', כלפי מטה נפלט כדור בתוך גרון של אובלט. יורד, מת. השני נלחץ מזה שהחליק לו הקלאץ', ואותו הורדתי כבר בפנים מול פנים. אז לסיכום השאלה, לא הורדתי אף מחבל. לא, כאילו, יש איזו תפיסה כזאת שמה שעושים במלחמה זה פשוט הולכים ויורים במחבלים כל היום, אבל רוב היום אתה לא רואה אותם בכלל. תשמע, בא לי להגיד לך שאין פחד מכלום, כי כזה זה הולך לאנשים בבית. זה מה שהם צריכים לדעת, שאין לנו פחד מכלום, ואנחנו לא רגישים, ואנחנו... בפועל חטפתי כבר 2 התקפי חרדה, השלישי בדרך, עלול לקרות פה. הנה השלישי כמעט הגיע. איזה תזמון קטלני. לא קל, כאילו זה... יש מלא פחדים להתמודד גם פה, זה פחד ממוות, פחד מזה שאתה לא יודע בכלל מתי כל הדבר הזה נגמר. כן, מפחד אני מפחד, אבל נשארים. מבינים את המשימה, מבינים את המשימה. אין לנו ברירות. יש כזה חושבים השביעי באוקטובר, כזה. צעד שנראה זוועה, כזה מחובר, נראה כמו רסטות בחלקים מסוימים שלו. פעם הוא היה יפה ושופע, ועכשיו אני עושה ככה, והנה שערות. הזקן שלי יש לו תחושה של סקוטש ברייט, והזקן והשיער זה בין הדברים היחידים שנשארו לי בחיים. המלחמה לקחה הרבה, המון, אז כן, ההיגיינה, פן בסגית, לחיות עם מלא אנשים, אף אחד לא שומר על סדר, כולם מגעילים, כולם מסריחים, מפליצים אחד על השני, מחירות בלילה, וואי, יש יותר מדי דברים קשים. חבר'ה, זה אחלה נקודת אור. רציתי להגיד שפרדו נקודת אור, אבל אני לא בטוח כמה נקודת אור. השווארמה, אוקיי, אנטון ברקע אוכל שווארמה. עכשיו, הוא רצה שאני אגיד שהשווארמה היא נקודת אור. אני טוען שהכרובית הזאת הגיעה לפה מקולקלת גם ככה, ועבר כבר יממה. אז אני מניח שהכרובית כבר לא במצב טוב. יעבוד, אגב. שווארמה, נקודת אור, נקודת אור. ושיש לי חבר'ה, יש לי פריבילגיה להילחם עם חבר'ה בני 40, שזה חתיכת פריבילגיה, כי לי אין ניסיון מבצעי ואני לא יודע כלום. ואז פתאום יש מלא אנשים שמסדרים בית בהגנה, עושים עמדות. ופרדו ברקע מקבל את דימה. דימה הוא אחד מהאנשים האלה שאני זוכה להילחם איתם. אחלה נקודת אור. יש את יוסי, שזה חבר טוב מהסדיר. היינו ביחד, עברנו את כל הסדיר אחד עם השני. נראה לי שזהו לנקודות אור, אין באמת כל כך הרבה נקודות אור, כי הוא די קודר פה, הרבה מהזמן, קודר. לנשות עם ישראל, אני רווק ואני שמעתי שמילואימניקים זה מצרך נדיר. עכשיו, אני קצת באפיסת כוחות, אז אין לי כוח לעשות את המאמץ, ועם ישראל חי. כן, נוסיף את הקלישאה הזאת, עם ישראל חי, עם ישראל חי, איפה שרמוטה, בדוק. ולכל האימהות של החבר'ה במחלקה, פרדו לא מתכוון לדברים שהוא אומר. אז הכל טוב.
ואתם יכולים לישון בשקט בלילה, יש מלא כוחות על בערך, אולי 30 חבלים פה, מלא כוחות, 300 אנשים, בואים לכל מקום, ירייה אחת מקלאץ' ואתה רואה צרורות מסביבך. אז הכל טוב, תשנו בשקט, הכל סבבה, הכל טוב, מסיימים עם זה, חוזרים, עוברים ללבנון, מסיימים שם, טהרן, חוזרים מטהרן, אולי מלחמת עולם שישית, אבל מלחמת עולם שישית אתם יכולים להיות רגועים, אתם בצד הנכון של ההיסטוריה, יש מלא גיבוי, אנחנו לא לבד, זה לא אנחנו מול העולם. אני חושב שזהו, שסבבה. וסך הכל, כל טוב, הכל בסדר. סתם נשמע מלחיץ. וזה בסדר גם להילחץ, בסדר להילחץ. אמרתי, שתי התקפי חרדה, עוברים את זה, זה לא שמפחדים אז הולכים, מפחדים, הכל טוב. נשארים, עושים את המשימה. ביתו צפוף לרווחה, צפוף לרווחה, ממציא לנו מחילה, לא רק בשעת הנעילה, לך דומיה תהילה. הולך מכאן, רונה, חוזר לשם, רונה, משם לכאן, רונה. רונה שלי את רונה, שעון הרי 3. מתי כבר 8?